ירושלים מול אשדוד, אנחנו באצטדיון טדי. אם תרצו, ברוכים הבאים לקור המקפיא של ירושלים. אשדוד פשוט לא יוצאת קדימה, זה מושל תקושה מאחור מול חן עזרא, צריך להתמקד בעבודת ההגנה. קלטינס, אייבנדר, שכטר מנסה, סירושטיין מרחיק, והכדור הזה יוצא לחוץ, אבל לא לפני שהוא נוגע בשחקן של אשדוד וזה יהיה כדור קרן. מקבל בחזרה, לא הולך אחורנית עכשיו, ומויאל בועט, ג'רפי קולט. קינדה, עכשיו פרוצ'יץ', דין דוד שולח את הכדור הזה לשיפולי הרשת, ואשדוד עם שער חוץ שלישי העונה עולה ליתרון בטדי. בית"ר ירושלים מחזיקה בכדור, אבל התקפה מצוינת, מתפרצת מצוינת של אשדוד, סוגרת את הסיפור של ההתקפה הזאת עם כדור ברשת. בסופו של דבר היציאה של קלאודימיר כן אפשרה שם יותר שטח במרכז השדה, והיציאה קדימה של אשדוד טובה מאוד 3 פעמים. עידן ורד מעבר, שולח את הכדור הזה לחוץ. איזו עבודה טובה של ורד. רועד הבועט, זה נעדף בחומה, ויש כדור עונשין מ-11 מטרים לבית"ר ירושלים עם כרטיס צהוב לחובתו של סירושטיין שמניף ידיים. שכטר עם 4 שערים העונה, עם תקופה בכלל לא רעה מול ג'רפי בועט, 1-1. איתי שכטר עם החמישי של העונה. בית"ר ירושלים חוזרת למשחק הזה עם שער שוויון מהנקודה הלבנה. אייבנדר חיפש את שכטר, מצא את עזרא, וכמעט גם מצאו את המסגרת. אשדוד יורדת עוד אחורה, כבר יש לה 5 שחקנים בתוך ה5, היא מזמינה את הבעיטות האלה. הסתיים לו המשחק, 1-1 בין בית"ר ירושלים לבין אשדוד. הרבה מאוד ניסיונות של בית"ר ירושלים, הרבה מאוד איומים אל השער, אבל רק שער אחד, גם הוא בכדור עונשין מ-11 מטרים של שכטר.